השאלה הזו אנחנו נעזר במי שלמד הסתברות 4-5 יחידות, הסתברות טבלה. טכניקה די טובה לפתור שאלה כזו, אז מי שיודע את זה אנחנו נעשה את הטבלה הזו במהירות, ולא נתעכב על זה יותר מדי. במדינה מסוימת 4 מיליון תושבים, 84% דוברים אנגלית, 34 דוברים אנגלית וצרפתית. כמה תושבים במדינה דוברים אנגלית ואינם דוברים צרפתית, אז הייתה לנו טבלה כזו שהיה בה A-GAG, אם אתם זוכרים. אנחנו לא נכתוב A-GAG וכל זה. והטבלה תמיד הסתכמה לאחד. פה היה מקרה והיפוכו, מקרה והיפוכו. אז יש פה צרפתית, דובר, לא דובר, כמובן שכל אחד יכתוב את זה מהר, ויש את האנגלית, דובר, לא דובר. לדוגמה, המשבצת הזו מייצגת מישהו שהוא דובר גם צרפתית וגם אנגלית. ולמדנו את זה בהסתברות, גם ב-4 וגם 5 יחידות. 84% מהתושבים דוברים אנגלית, אז אנגלית, כן, זה 84%. זה הסתכם ל-100, בגלל שאנחנו כותבים באחוזים. 34% מהתושבים דוברים גם אנגלית וגם צרפתית. איפה גם אנגלית וגם צרפתית? אמרנו קודם. 34, אז אפשר להשלים את זה, 84 פחות 34 זה 50%. אין פה יותר מה להשלים, אולי את זה, שזה 16, אם יהיה צורך. אבל בוא נראה. כמה תושבים במדינה דוברים אנגלית ולא צרפתית? הנה, אנגלית ולא צרפתית זה 50%. אנחנו מדברים באחוז, כלומר חצי. חצי מ-4 מיליון זה 2 מיליון.